זמן מוצא איזו שיטה מעניינת חדשה להעביר להם קצת... אז השלב הראשון הוא שהסטודנט בא אליי, הוא שואל אותי כמובן איך אני מלמד אותו עיצוב. אני מנסה כדי כך לראות את עצמי פה, אוקיי? אז אני אומר לו ככה, זה מאוד פשוט. כשאתה בא אלינו, אתה בא עם זה בראש, אתה בא עם זה בראש, ואת השלב ההוא אני אוסיף לך. וכל החוכמה זה שאתה כל מה צריך לשים לב איפה השלב ההוא נמצא. ותוך כדי דיבור איתו, אני אומר לו, תוריד למטה. הוא אומר, אוקיי, הורדתי למטה. אני אומר לו, עיניים שלי, לא הורדת. אצלך זה נמצא למטה. אז הוא אומר, התהליך ההוא שאתה לימדת אותי נמצא למעלה. אני אומר לו, לא חמוד, אצלך גם למעלה התהליך הזה. אז הוא אומר לי, אוקיי, אז באמצע התהליך ההוא. אני אומר לו, חמוד, לא. אתה כרגע תרקוע גם עם התהליך הזה בראש, גם באמצע. אז הוא אומר לי, אוקיי, אז איפה התהליך ההוא? אני אומר לו, כרגע התהליך ההוא למטה. אז הוא אומר לי, אז מה אני עושה? אני אומר לו, תשמע, אתה לא צריך לעשות כלום, כי עם הזמן, התהליך ההוא גם יופיע לך למעלה. ואם הזמן נוסיף, הוא גם באמצע יהיה. וכל החוכמה זה לדעת איך לעשות את זה. אז הוא אומר, איפה התהליך הזה שאני באתי איתו? אני אומר, תשמע, אני משאיר לך את זה תמיד, כי זה יימצא אצלך גם למטה, גם באמצע, וגם למעלה. הוא אומר לי, תגיד לי, מה, אתה שוגע אותי? אומר לו, לא. את התהליך הזה, אני מלמד אותך ואתה מתעסק איתו קצת. את התהליך ההוא, הוספתי לך. התהליך האחר, רק בסוף מתחבר לך. הוא שואל אותי, אוקיי, מה התהליכים? אני אומר לו ככה, אתה בא למעשה עם גישה אנליטית. שזו בעיה בעיצוב היום, כי אנחנו מנסים נורא לפתח את זה למצב אחר. לפתוח לחשיבה אחרת. הבעיה שהחשיבה האנליטית שובה, אני רוצה להשאיר לו אותו קודם, אז מה שאני עושה, אני מרים לו את החשיבה האנליטית למעלה, מדגיש לו אותה, ואומר לו, תשמע, הבנת שיש לך את זה? בוא נוריד את זה למטה. הבעיה זה שקלק, איך שהוא מתחיל את העבודה הראשונה, התהליך האנליטי הולך חזרה למעלה. אז מה שאני עושה, אני לוקח את התהליך האנליטי, ומכניס לו את זה באמצע כזה. ומה שמעצבן בעניין זה, אופ, הלאה זה, אנליטי. אני אומר לו, טוב, אתה יודע מה? בוא נשים את הקלק הזה בחוץ. עושה קלאפ, עולה אנליטי עוד פעם. אני אומר לו, אוקיי, בוא נוריד אותו למטה. עולה למעלה חזרה. אני אומר לו, אוקיי, בוא נעשה עוד פעם להוריד אותו, וזה כל זה השנה הראשונה, עדיין תקוע אנליטי, ומה שהוא עושה למעשה, בעיה, כי הוא עדיין אנליטי. אז אני אומר לו, אוקיי, בוא נוציא את זה החוצה. אז מה אתם חושבים שעלה? אנליטי, ברור. אז אמרו לי, אוקיי, אז אנחנו תקועים בתהליך אנליטי. אמרתי לו, לא חמוד. אתה אחרי שלמדת ממני, אין לך יותר תהליך אנליטי כרגע, אתה תקוע עם החשיבה העיצובית שלימדתי אותך. אומר לי, אוקיי, תהליך עיצובי, מה הרעיון של חשיבה עיצובית? אמרתי לו, החשיבה עיצובית, הרעיון שלה, שבכל מצב שתעבוד, תמיד תהיה חשיבה עיצובית. כלומר, הרעיון שכל מה שיהיה לך בראש, תמיד יהיה חשיבה עיצובית. כלומר, אני אחזיק לך בכל הרבדים את החשיבה העיצובית. מה הרעיון של החשיבה העיצובית? בעצם הרעיון של החשיבה העיצובית הוא להוציא אותך מתוך המסגרת, אתה נמצא בתוך קופסה, ואני רוצה לשבור לך את הקופסה. כלומר, ש...
שכל מה שאני מנסה לעשות זה להוציא אותך מחוץ לקופסה. אבל הבעיה היא שכשבשביל לעשות חשיבה עיצובית, הרי מה אנחנו עושים? עקרונות, חוקים, דברים, בלגנים. כלומר, למעשה, כשאני רוצה להוציא אותך מחוץ לקופסה, אני בעצם מכניס אותך לקופסה חדשה. התהליך הכי סופי של העניין, ובזה אני מסיים, אם אני אמצא, הנה אתה. הסיפור הוא כזה, לא משנה. לא משנה כמה אני אדבח ואעשה רוח ואנסה להכניס את זה לתוך דבר הגול,